290 בני אדם נהרגו בתאונות דרכים מתחילת 2008. על פי דיווחי המשטרה, נהרגו כ-401 בני אדם ב-2007. חשוב לציין שאלו שנפטרו מאוחר יותר כתוצאה מתאונות דרכים, לא נכללים בדיווחי המשטרה על כהרוגים בתאונות דרכים. תוקפנות על הכביש נחשבת לעבריינות הזדמנותית מסוג העבירות שהפכו לעבירות מכיוון שהמחוקק קבע חוקים או תקנות שקובעים כי מעשים אלו אסורים על פי החוק ולכן הם נחשבים כעבירות. העבריין ההזדמנותי מייצג את הסוג הפשוט ביותר של עבריינות. הוא מתנהג בדרך כלל כמו אזרח שומר חוק, הוא אינו מעוניין בתועלת כספית מהמעשה, אינו סובל בדרך כלל ממחלת רוח או אינו בעל דווקא נטיות אלימות, למרות שיש יוצאים מן הכלל. במקרים רבים, העבירה שהוא מבצע הינה אפיזודה חולפת בחייו. פעילותו הפלילית מתרחשת בצורה לא צפויה ולא סדירה, אינה מכוונת מראש, גם לא כלפי אדם ספציפי, ומתרחשת בהתאם להזדמנויות הצצות לפניו בדרכו בכביש, ובהתאם לנסיבות המקלות עליו את הביצוע או הדוחפות אותו לשם. כל זאת כתוצאה מדחף רגשי בלתי נשלט המניע אותו לביצוע העבירה. תאונות נגרמות לאו דווקא מתוך זדון, אלא לפעמים כתוצאה מתוקפנות על הכביש, עקיפה מסוכנת. קיימות השפעות סביבתיות שמעודדות תוקפנות על הכביש, כגון שתייה בלילה של צעירים למשל, תחרות בין מכוניות וחינוך לאי סובלנות. ננסה הפעם לבחון את הנושא מהיבט אישי כואב והיבט מקצועי. נמצאת איתי עדנה צונס, אמו של רענן, שנהרג בתאונת דרכים לפני 5.5 שנים, בהיותו בן 35. רענן השאיר אחריו תאומים בני 4 חודשים וילד בן 5. שלום, עדנה. אלמנה. שלום. האם תוכלי לספר לנו את הסיפור? רענן היה האדם הזהיר ביותר שאני הכרתי. הוא היה באותה תקופה מפקד המערך הטכני של המטוס ללא טייס. אחרי ששנים הוא היה מכונאי מוטס, ושם חששתי לחייו. בסנריום הכי שחור של החיים שלי, של התסריטים שעברו לי במוח, לא חשבתי שהוא יהרג על הכביש. היה יום יפה, נובמבר 2002, 26 בבוקר, 7 בבוקר, אסף 3 חברים שלו בקורס. הוא היה צריך לנסוע לירושלים, לקורס למורשת קרב, זה היה צ'ופר, לקראת העלאה בדרגה וקבלת התפקיד. עמד בעצור בצומת חולדה, עוטט שמאלה, וחיכה לזמן שלו לעבור. מכונית סמיטריילר עם בן מיעוטים מהדרום, נהגה 102 קילומטר לשעה בצומת, לא שמרה מרחק, דהרה בבריונות על הכביש. אני אומרת דהרה, אבל היה שם נהג, והנהג הזה שלא שמר מרחק, חשש לפגוע במכונית שנסעה לפניו, סטה מנתיבו, עלה על שני איי תנועה ותמרור של לעצור. רענן והחברים שלו שעמדו בתוך, ישבו בתוך המכונית, לא היה להם שום סיכוי מול הסמיטריילר הענק הזה. הוא התנגש בהם, גרר אותם 70 מטר, ולבסוף גם התהפך עליהם. לנהג העבריין הזה היו 82 עבירות תנועה קודמות. זאת אומרת שהיה כאן איזה דפוס, כן, איזה דפוס של אני לא שמה לחוק, לי לא אכפת. אני בטוחה שהוא לא קם בבוקר ואמר, אני הולך להרוג מישהו, וזה בטוח שלא. אבל ההתנהגות שלו על הכביש הביאה אותו לזה שהוא לקח חיים של 3 בני אדם, בתוכם בני, שהיה אבא לתאומים בני 4 חודשים, ילד בן 5. הבן הגדול זוכר אותו, אבל התאומים לא היה להם אבא. עדנה, מאז התאונה השתנו חייך. קרסו. החיים קרסו. ועם זה שהחיים קרסו, החלטת להשקיע את עצמך במאמץ וחשיבה ועשייה בנושא של מניעה של תאונות דרכים, נכון. וחינוך. נכון. ואני יודעת שאת חברה באנשים באדום. כן. אולי את יכולה לספר לנו על הפעילות הזאת?
8 חודשים רציתי למות, אני מודה, אני רציתי למות. ואז הלכתי לרענן, לקריאת שאול, לבית דבר צבאי. ואמרתי לו, רענן, אני החלטתי לעשות מהיום והלאה למניעת מכת המדינה הזאת, שכל יום נהרגים אנשים על הכביש. ונשבעתי על הקבר שלו, שמהיום אני הולכת לעצור, לעצור. ואם אני אצליח לגרום שאמא אחת לא תבכה כמו שאני בוכה מאז, אני את שלי עשיתי בחיים. כך היה לי איזה מוט כזה שאיתו אני הולכת עד היום. וגלשתי באינטרנט וראיתי, גלשתי תאונות דרכים וראיתי עמותת אנשים באדום, זה היה עוד תנועה, עמותת אנשים באדום, כתבתי, הצטרפתי, היום אני דוברת של העמותה. מה אנחנו עושים? קודם כל, אנחנו פונים לקובעי מדיניות בממשלה כדי שהם יחוקקו חוקים ההולמים את המצב היום. אי אפשר להתכחש למה שקורה. אדם נורמטיבי קם בבוקר, מעורב בתאונות דרכים שהוא לא חשב שזה יקרה לו. בגלל איזו התנהגות מסוימת, בגלל שמישהו לא ציית לחוק. ופה אנחנו באים, זה הדבר הראשון. דבר שני, אנחנו באמת נפגשים עם חברי כנסת, אנחנו נפגשים עם השר לתחבורה לבטיחות. אנחנו בקשר יומיומי עם המשטרה. אנחנו משתדלים עד כמה שאפשר, אני בכל אופן, אני הולכת לכל בסיס צהל שמזמינים אותי, ואני מספרת את הסיפור האישי שלי, ואני מתחננת לחבר'ה שלא ישתו, שינהגו במתינות, שיתחשבו על הכביש. הכביש הוא לא מגרש משחקים של אף אחד. שיקול דעת מוטעה של שנייה אחת יכול להביא לאובדן חיים, להרס משפחות, החיים שלפני והחיים שאחרי. החיים שלי, אף פעם, הייתי מאוד אופטימית. הייתה בי שמחה מתפרצת. היום גם שאני שמחה, משהו בי בוכה בפנים. כי רענן לא איתי, הוא לא יהיה שיתף לשמחה. 1.90 מטר של שמחת חיים, של אהבת חיים, של כל עולמי. אני רוצה לשאול אותך שאלה. את מתייחסת להתנהגות בכביש כאלימות? כן, כן. זה מין דחף של רגע שמביא את האדם למעשים שאולי בסיטואציות אחרות הוא בכלל לא היה מגיע אליהם. הוא יושב בבית עם חבר'ה, שותה קפה, נכנס למכונית, פתאום הוא הופך לאיזה מין, אני לא יכול להגדיר אותו, מין חיית טרף כזאת של להשיג, למהר, לעקוף, משהו קורה לאדם כשהוא עם עצמו בתוך המכונית שהוא משתנה. השינוי הזה שחל בו אומר שצריך לרסן. איך את מסבירה את השינוי הזה שחל בתוך בנהג? החינוך מהבית קובע, לא כולם כאלה, אני לא אומרת שכולם, אבל נהגים, ואני דיברתי עם עבריינים כבדים, הם אומרים, זה כנראה משהו שבא מתוך החינוך, מתוך הסובלנות, מתוך ההתחשבות בבית, מתוך ההרגשה שלא מותר לי הכל. הגבולות המאוד ברורים שנפרצים היום באופן מיוחד, גורמים לאנשים לחשוב שמותר להם הכל, אבל כשהוא באינטרס החברתי שלו, באותו רגע שהוא צריך את האנשים שיהיו בחברה שלו וירגיש, שהוא ירגיש שהוא מלך בתוך החברה, זה עובד שהוא מתנהג בצורה אחרת. ברגע שהוא על הכביש משהו, את יודעת מה? גורם לו להיות איזה חיית טרף? שוב אני מציינת, לא כולם. יש רבים שמתחשבים. אבל חלק מסוים מבין אנשים שנוהגים על הכביש, יש בהם איזה, תסתכלי על החוזרנים האלה, על הרצידיביסטים, שעוד פעם, תופסים אותם 3 פעמים שעברו באדום, ושוב, אני החלטתי לשים לזה קץ. אנחנו הכנסנו את חוק החרמת הרכב, אנחנו הולכים, יום חמישי זה, יש לנו פעילות בנמל תל אביב, אנחנו עושים פעילות מול בני נוער ששוטים בלילה, אנחנו כל הלילה נהיה בתוך הפאבים האלה ונסביר לחבר'ה עם אלונים מה זה יכול להביא. אני אומרת להם, אני מתחננת לפניכם שאימא שלכם לא תבכה כמו שאני בכיתי, תרחמו על האימא שלכם, תתנהגו בשביל המשפחה, אתם מפסידים את החיים שלכם. לי, אני חושבת שכל מה שאנחנו עושים היום זה כדי שיהיה לנו חיים שלווים יותר על הכביש, יהיה לנו איזה הרגשה שאנחנו לא קמים, אני איבדתי את הבן שלי, אני לא רוצה לאבד עוד ילדים ובטח לא נכדים. יש משהו שאת חושבת מבחינת מערכת החינוך בגיל צעיר שהיה צריך לעשות? אני
בהחלט, בוודאי. קודם כל, ההורים, הם ההזדמנות הראשונה של הילד לקבל חינוך הולם, לקבל חינוך של התחשבות בבית, של הגדרת גבולות ברורים. ברגע שזה איננו, אז אחר כך רואים את זה בכיתה א'. המורה יכול להשפיע המון. המורה בגיל יותר מאוחר יכול להביא דוגמאות מן החיים. אבל הסובלנות בתוך הכיתה, בתוך ההתפרצויות של ילדים של, שמצביעים לפני אחרים, אני חושבת שהנורמות, ההתנהגויות של, הנוער שלנו, צריך לבוא שינוי רדיקלי. אבל אולי דווקא בגלל שדיברת על הכניסה של אדם לתוך הרכב כנהג, משנה את התנהגותו, נכון. אני שואלת את עצמי, אולי דווקא ללמד את הילדים נהיגה בגיל צעיר, עם נורמות אחרות, בתור כשהם נכנסים לתוך הרכב הקטן הזה שהוא עדיין בלי מנוע? אני חושבת שיש כאן בעיה רב-תחומית. זה לא הרבה דברים גורמים לתאונות דרכים. לא רק, אי אפשר לשים את האצבע על נקודה אחת. לחינוך יש חלק גדול. הדוגמה האישית של ההורים בתוך המכונית בנהיגה, האב okay. שישמור על, הילד שלו שיחגור חגורת בטיחות ויהיה בתוך מושב בטיחותי, okay. זה א' ב'. ברגע שהאבא יראה דוגמה אישית, אני בטוחה שהילד ילמד ויפנים. האבא והאימא. והאבא והאימא. וכל המשפחה, והאחים הגדולים. כן, והאחים הגדולים. בלי ספק. אוקיי, טוב. אני מאוד מודה לך, עדנה, שהסכמת לבוא. תודה. תודה. נמצא איתנו אמיר צור, מנהל פרויקטים בעמותת חיים בדרך המתונה. שלום אמיר. שלום רב. האם תוכל לספר לנו את, את הפעילות של העמותה שלכם? כן, עמותת חיים בדרך מתונה נוסדה ב-1993 על ידי קבוצת אנשים נמרצים שהחליטה להילחם בתופעת הקטל בדרכים. העמותה שמה לה למטרה להגיע למצב של אפס הרוגים. ואיך היא עושה את זה? למעשה, העמותה פועלת בעצם בשני מישורים מרכזיים. המישור העיקרי, התחום המרכזי, זה פעילות בכנסת למען חקיקה כנגד תאונות דרכים, כשלמעשה החוק המרכזי האחרון שיזמנו או עודדנו את חקיקתו, היה חוק עשרות תלמידים, שבמסגרתו הוגדר שכל תלמיד שמוסע בהסעת תלמידים מסודרת חייב להיות חגור בחגורת בטיחות, וכל תלמיד חייב לשבת על מושב משלו. החוק הזה נחקק, או הפעילות למען חקיקתו, התקיימה בעקבות אותה תאונת דרכים מחרידה בצומת בית ליד, שבה נהרגו מספר ילדים והתהפכו את האוטובוס. הילדים פשוט עפו מהאוטובוס ולא היו חגורים, ולכן החוק הזה קודם. הפעילות הנוספת שלנו בתחום החינוך וההסברה, יצרנו מספר תוכניות חינוכיות לגילאים שונים, החל מילדי חינוך החובה היסודי, דרך חטיבות הביניים והתיכון, כשהפעילות הזאת משולבת עם גופים ועמותות נוספות, ולמעשה עם מטרתה העיקרית לחנך את הדור הצעיר ואת הנהגים לעתיד לנסיעה בטוחה ולכיבוד הזולת וכיבוד חוקי התנועה. באיזה אופן? למעשה הפעילות שלנו, במסגרת הפעילות שלנו אנחנו מאמינים שצריך לטפל בכמה וכמה גורמים. ראשית, כמו שציינתי, זה החינוך לתרבות נהיגה נכונה. כשבן אדם יוצא לכביש בבוקר, הוא לא מחליט שהוא עושה תאונת דרכים, אבל הוא יוצא, הוא מושפע ממה שקורה לו בבית, הוא מושפע מהסביבה, הוא לא שם לב לחברו שבכביש, הוא מתנהג בעצבנות ובאגרסיביות, ופעילות כזאת יכולה לגרום לתאונת דרכים. דבר נוסף, יש לנו את נושא התשתיות. תשתיות בארץ אולי משתפרות, אבל לא מספיק טובות, הן לא מספיק סלחניות, ועדיין יכולות לגרום לתאונות דרכים. הנושא השלישי זה נושא האכיפה. האכיפה של המשטרה היא טובה, אבל לא מספיק. אין מספיק ניידות בכבישים, האכיפה לא מספיק מחמירה, ולכן הנהג הרשלני והנהג שגורם לתאונות דרכים,
בסך הכל מבין שאין עליו עין שמביטה בו, אף אחד לא יכול לכוון אותו, לעצור אותו, ולכן הוא גורם בתאונות דרכים. ודבר נוסף, והוא החשוב ביותר, או אחד החשובים, זה נושא בתי המשפט. הכרעות הדין הן סלחניות מדי, ולכן כשבא עבריין תנועה מול שופט, השופט מוציא אותה בעונשים קלים. גם עברייני תנועה שהרגו אנשים בתאונות דרכים מקבלים עונשי עבודות שירות, הם לרוב לא נכנסים לכלא, וזו הבעיה הרביעית ובעצם המרכזית שלנו. אתה חושב שענישה היא הפתרון המועדף בנושא? אז ככה, ענישה זה לא הפתרון היחיד. אנחנו בעמותה דוגלים בפתרון הוליסטי, שבעצם מרכז את כל הנושאים ביחד. לא ניתן לפתור את בעיית תאונות הדרכים ללא טיפול בכל ארבע הבעיות שציינתי. קודם כל, לטפל בגורם האנושי. וטיפול בגורם האנושי זה באמצעות חינוך והסברה. וחינוך והסברה זה מגיל הגן, במשך תקופת בית הספר וחלה בתיכון ואפילו לאחר מכן. זה דבר אחד. דבר שני, זה נושא התשתיות. לא ניתן להתעלם גם מנושא התשתיות. חייבים לשפר את התשתיות בארץ, למחלפים, לשפר כבישים, ליצור תשתיות סלחניות. דבר נוסף, כן, זה, כמו שציינתי, זה הנושא של האכיפה. האכיפה חייבת להיות חמורה, כן, נחרצת, וצריך שהמשטרה באמת תטפל בנושא הזה. אני רוצה לשאול אותך, לגבי הפתרונות, כן. התשתיות אנחנו מסכימים ואני מניחה שכולם יסכימו. חינוך לסובלנות, אני מניחה שכולם יסכימו. מהדברים של עדנה בעצם, מה שעלה, זה שאדם נכנס למכונית והוא לכאורה משתנה. הוא מרגיש כבעל שליטה יותר ואולי יש לו גם שליטה על הרכב. הוא מרגיש שאולי במידה מסוימת הוא יכול להיות כל יכול. הוא מרגיש מוגן בתוך המכונית שלו. נכון. ולכן אולי הוא גם מאותגר יותר, או יכול להתנסות בעוד דברים. ואתה דיברת מבחינת הפתרונות על ענישה. ענישה היא מרתיעה, אבל מרתיעה לטווח קצר אולי. ואני רוצה דווקא לשאול על מה בצד הענישה, האם לצד ענישה, בעצם אולי היה כדאי גם לתגמל את אלו שנוהגים נכון, את אלו שנזהרים על הכביש, את אלו שמקבלים על עצמם את חוקי התנועה. אני תומך בזה. כלומר, אני חושב שלצד באמת הענישה, לצד הטיפול בתשתיות, לצד הטיפול בחינוך וכל נושא של האכיפה, אם באמת אפשר היה לתגמל נהג נורמטיבי בהפחתת באמת תשלומי הביטוח או כל בונוס אחר שהוא יוכל לקבל, זה יהיה מעולה. הבעיה שלנו העיקרית זה שהמשטרה אומנם אוכפת את חוקי התנועה לעבריינים הכבדים, אבל דווקא רוב בעצם הנהגים הנאכפים הם אלה התמימים, אלה שעושים עבירות לא כי הם עבריינים. אלה שיוצאים בבוקר מהבית ובטעות או לא בטעות, לא משנה, לא עצו בעצירה מוחלטת בשלט עצור, לא עברו בטעות באדום, לא שמו לב, דווקא הם נתפסים. והם הנהגים הנורמטיביים. ולכן, אולי באמת, הצעה כמו שהצעת, באמת, לתגמל אנשים, באמת, בהפחדת דמי הביטוח השנתיים, יכול להיות שזה יקדם, אבל אל לנו לשכוח שאסור להזניח את את האמצעים האחרים ואת התחומים האחרים, כי לדוגמה, גם עכשיו כשעומדת, הרשות הלאומית עומדת להיות מקוצץ ב-200, הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, עומדים לקצץ מהתקציב שלה כ-200 מיליון שקל, כשבעצם באוצר אומרים, אוקיי, הרוב יפנה לתשתיות, אז זאת בדיוק הבעיה, כי האוצר חושב שאם יתמקדו בתשתיות, זה יפתור את הבעיה, וזה לא יפתור את הבעיה, כי הבעיה היא לחלוטין כוללנית. זה לא רק תשתיות, זה תשתיות, זה אכיפה, זה חינוך והסברה, ובסופו של דבר גם תגמול חיובי לנהגים טובים ונהגים שלא עושים עבירות.
אז אולי כשאתה דיברת על הנושא של בתי משפט, יש להבחין בצורה מאוד ברורה בין אלו שהם סדרתיים, שעושים עבירות, באמת עבירות תנועה חמורות סדרתיות, כמו מה שנקרא חמורות זה לעבור באור אדום, זה עקיפה במקום מסוכן וכולי, לבין אלה שבאמת, כמו שאתה הגדרת אותם, תמימים, שלפעמים מחוסר ריכוז, מחוסר תשומת לב, מעייפות, מבלבול, באמת עשו, נכנסו לתוך תאונת דרכים, לא התכוונו לפגוע במישהו ופגעו. ולהבחין ביניהם לגבי הגזר דין. צריך לעשות את ההבחנה הזאת. אני חושב שזה לא פשוט. יותר קל, וזה גם ציינתי קודם, יותר קל לתפוס את הנהגים התמימים. זו הבעיה פה, כי המשטרה אמנם מסתובבת ותופסת דווקא את אותם נהגים שהם לא הנהגים העבריינים האמיתיים. ואני לא בא בטענות למשטרה. אני בא בטענות רק לרשויות, כדי שתהיה הפרדה בין אותם נהגים תמימים שעושים עבירות, לבין אותם עבריינים כבדים, צריך כוח, צריך אמצעים. ואם לא יהיה תקציב ולא ניתן יהיה להגדיל את הכוח של משטרת התנועה, זה לא יקרה. אבל אולי גם צריכה להיות איזושהי הסכמה ציבורית, חברתית, שאכן מי שפוגע סדרתי או עבריין תנועה סדרתי, הוא אכן עבריין על פי תפיסת החברה, ואולי הוא גם צריך להתאפס כמישהו שמסכן את כולנו אם הוא ימשיך לנהוג. אני חושבת שיש איזושהי תפיסה, דווקא בגלל האנשים התמימים האלה, שכולנו נמנים עליהם, שמדי פעם עוברים, עושים עבירות בכביש, איזושהי תפיסה שאם לא הייתה לי כוונת זדון, אין כוונת זדון לפגוע ולהרוג מישהו בכביש, ולא הייתה לי גם כוונה להיקלע בעצמי לתוך לתאונת דרכים, אז אולי דווקא בגלל זה צריך להיות יותר, לתת עונשים פחות קשים. זו הבעיה המרכזית. מה שבעצם אמרת, בא לידי ביטוי בחשיבה של השופטים, והם רואים בן אדם נורמטיבי שעבר באור אדום, וכתוצאה מהמעבר שלו באור אדום נהרג בן אדם, נהרגו שניים, נהרגו שלושה. זה בן אדם נורמטיבי, זה לא ייתכן להכניס אותו לכלא. הוא לא התכוון, הוא היה איש טוב כל חייו, יש לו משפחה. אבל כשאני יוצא לכביש, אם אני לא אהיה מרוכז ב-100% בנהיגה שלי, אני עלול לגרום לתאונה, גם אם אני בן אדם נורמטיבי. ולכן אני ראוי לעונש ועונש חמור. ולמה? כי כשאני משחק ברדיו תוך כדי נהיגה, ואני מדבר בטלפון הנייד, גם בדיבורית אגב, וזה, כל אחד חווה את זה על עצמו. או רק מחייג בה. או רק מחייג. בשנייה אחת הסטתי את הראש, במהירות של 100, עברתי כמה עשרות מטרים. בשנייה, אין שליטה על מה שקרה. כלומר, האוטו נוסע בסופו של דבר לבד. וזו הבעיה. ולכן נהג שהוא יוצא לכביש חייב להיות 100% מרוכז במה שהוא עושה. אז למעשה בעצם אולי מה שאנחנו היינו צריכים לחנך אנשים, זה שכשאתה עולה לכביש, אתה בסיכון. אני מסכים. נהג שעולה לכביש, הסיכוי היום להיפגע בתאונת דרכים גדול יותר מהסיכוי להיפגע בתאונה אווירית. כן, כן, זה ברור. זה בוודאות. ולמה? באוויר יש חוקים. והם חוקים ברורים, נוקשים, שלא ניתן לסטות מהם, ומי שסוטה פשוט נפגע. על פני הקרקע אין את הבקרה המרכזית הזאת שיכולה לנווט את המכוניות, אולי בעתיד עם הטכנולוגיה. ולכן האחריות היא רק של הנהג, במקרה הזה כשהוא יוצא לכביש, מלבד כל מה שדיברתי לפני כן, תשתיות, חינוך ואכיפה. אבל כשנהג יוצא לכביש, אם הוא לא יהיה אחראי על מה שהוא עושה, ולא יהיה אחראי על חברו בכביש, ולא יתייחס לזולת בכבוד,
ולמעשה כל בן אדם היום, זה בן אדם לאדם לאדם זה למעשה כמו זאב. אם זה, אם זה לא יקרה, אם האנשים לא יתנהגו כמו שצריך, פשוט יהיו תאונות וכנראה יהיה קשה להילחם בנגע הזה. ואז כולנו חשופים בעצם ל... אוקיי. אני... תודה, אמיר. תודה לך. ואני הייתי רוצה לסיים בשיר שכתבה עדנה, אמא של רענן, לפני כשנה. תן בי כוח, היא קראה לשיר. תן בי כוח לראות עם בוקר את חציה המלא של הכוס. תן בי אומץ לעבור עוד יום בלב אוהב, קרוע וחסר. תן בי תקווה ליום שקט, שלווה בלב, בתום לילה סוער. תן בי את האפשרות לסלוח לזה שאינו מבין את הכאב. תן בי את העוז לקום להתנער, לשמוע כל ציפור ושמחת הבריאה. תן בי שוב את מה ששכחתי, לחייך, להרגיש, לחוש אושר ושמחה. בשוכבי עם ליל ובקומי עם תללי הבוקר, בכאב מצמית, בתוך סתרי לבבי, תן בי כוח להמשיך. תודה. תודה לכם. ותזכרו שתאונות לא קורות, תאונות נגרמות.